כל החיים שלי הם מין מסע אחד מילדות בבית שהוא לא שומר תורה ומצוות, לא ידעתי מה זה סידור עד שהתחתנתי. מין מסע כזה, זה הכל מין סוג של רקמה. התחתנתי עם בעלי, הכרתי אותו במהלך החיים איזה 3 פעמים, אבל התקרבנו כשהיינו בצבא. אחרי שהתחתנו, בשמחה, טיילנו בעולם, עשינו מין התחלה של חיים משותפים ביחד בטיול גדול. ואחר כך כשחזרנו, פתאום בבת אחת הרגשתי שמשהו קורה שם, בלי להבין אותו. לא רציתי שזה יקרה, לא רציתי להיות דתייה, לא רציתי לשנות מהמתיקות של הזוגיות שלנו, אבל איכשהו פתאום לא יכולתי לראות חלב ובשר יחד. או שקשה היה לי לנסוע באוטו בשבת. אבל זה ממש כל הזמן ניסיתי להדוף את זה. בעלי מסכן, הוא לא הספיק ליהנות ממה שהוא תכנן, מהשבתות, מהטיולים, מהקיבוצניקים שהם עושים כל כך הרבה דברים בשבת, וגם אני. זה באמת לא קל בהתחלה, אבל זה, אתה שם, אתה פתאום שם, אתה במקום חדש. פתאום אני לא רוצה לנסוע, ואני מוצאת את עצמי נוסעת בשבת עם בעלי באוטו, ויום אחד הוא פתאום אומר לי, אני רואה שאת ממש סובלת, אל תיסעי בשבילי. אם את רואה שזה קשה לך, אז פשוט אל תיסעי. וזה היה מין בום כזה, כי מצד אחד, זה החלום שלי לא לנסוע בשבת, מצד שני, מה יהיה עכשיו? כאילו, יש כאלה שחוזרים בתשובה, ווואו, מתלהבים, אני שומר שבת, באותו זמן אני כבר אדליק נרות, ואני אלך ואני אעשה שיעורים, אצלי זה היה הפוך. אני רציתי שהכל ישמור על הבית, ומה שיהיה, אז רק שיהיה בטוב. כל דבר מגניבה, תופרת, רוקמת, לא יודעת מה. ואז באמת מתחיל האתגר המיוחד, שבשביל לבנות בית יהודי, אז הולכים למקווה. וזה גם כן, זה משהו שאני מתחילה אותו לבד, לא בקלות. זה היה מצווה שגם לא באה לי בפשטות. אני לא אשקר. הייתי בשיעור של טהרת המשפחה, וזה גם לא היה לי, לא זרם לי איזה משהו מופלא שכשאני אבוא אז אני כולי יצא משם חדשה. אבל זהו, בחרתי והלכתי. פתאום אני מוצאת את עצמי מטפסת ומעלה המדרגות למקווה. עוד פעם, ממש בלי לדעת הרבה. רוב ההלכות למדתי אחרי זה, אבל לבוא הביתה אחרי המקווה, זה להיות חדשה. ולא משנה מה הבעל, איך זה יכולים להגיד על בעלי שהוא לא דתי, שהוא זה שכל השנים שומר את המצווה הכי חשובה. זו מנגינה שהולכת איתך אחר כך כל הזמן, עד היום. היא באמת מצמיחה להרבה שנים זיכרונות של המנגינה, של איך שכל פעם אתה חוזר לך שם מחדש למקום של הביחד האמיתי. זה הקופות צדקה שאהרון הפיק לנו. כן, אני המצאתי את הרעיון, אבל הבת שלי עיצבה. תביא להם את הקופות רגע. זה לא פשוט. כמו שאתם רואים, אני השארתי אותו דבר. וצריך לספר לכם שהיום גם הנושא הפוליטי, שהוא קשור קשר הדוק מאוד לדעת, הוא קיים והוא נוכח והוא אקוטי. תראי, אם זה היה אישה אחרת, זה לא היה קורה. אז כל זמן שהביחד גובר על כל המכשולים האחרים, אז ממשיכים. אני רוצה לשאול אותך, מניין אהרון לקח כוח כשהוא לא באמת רוצה בעניין הזה, אלא בשביל הזוגיות? קשה ביותר. לא, זה ממש קשה. נראה לי שבתחילת החיים, כשזוג מכיר אחד את השני, אז מאוד מאוד משתדלים אחד בשביל השני. אז נראה לי בגלל שזה היה בהתחלה, וכל אחד רצה מאוד מאוד טוב בשביל השני, נראה לי, זה היה יותר קל. למרות שזה היה קשה, הכי.
פשוט אחי. יש דברים שהם גם קשורים לאופי, כי בעלי הוא חזק, אז הוא גם חזק בזהו, זה קשה, אז זה למה, אז בשביל מה, אז לא, למה אנחנו צריכים את זה, זה דברים כאלה, זה במיוחד בחלק הזה שעד המפגש, עד המקווה, זו תקופה שהיא, זה, לא יודעת, זה לא פשוט, צריך לדעת שמלכתחילה זה לא לעניין. מבינה? זה רק, וגם אהרון תמיד אומר את זה, לא היינו עושים את זה. כי יש ממילא כל כך הרבה דברים שאנחנו בכל זאת מחפשים התאמה בחיים שלנו, בחינוך של הילדים, בדרך חיים שלנו. זה דורש הרבה, אני לא יודעת את המילה ויתור, אבל בדברים אחרים, לא על כל דבר להיתקע. כי הרבנית שלי אמרה לי שרק על זה תלכי עד הסוף. שאר הדברים, כל מה שחוץ מזה, לא אכפת לך כלום, ואת לא עומדת על שום דבר. השתדלתי שזה יהיה האיש שהוא הכי יקר לי, ציפור הנפש, ושאר הדברים, אני לא לגמרי לוותר, אבל לגבי כל השנים, הילדים שלי נסעו בשבת לים, איתו. השתדלתי שזה לא יהיה ממש... מוקד חיכוך. בדיוק. שהתאורה זה במרכז. זה יהיה המרכז שלנו. כן, בדיוק. וזה הדבר שבאמת מוכיח את עצמו. כי אז אנחנו יודעים, מאז ועד היום, כמה זה נוגע, וכמה זה מצמיח. מאותו מצווה צומחים פירות, כאילו זה, יש לנו 4 בנות, 2 בנים, חמודים ויקרים, וכל אחד בדרך המיוחדת שלו, אבל מאוד מאוד מחובר. כמו שאמרתי קודם, זה החיבור הכי ישר לשם.